שלום. שלום. תודה שחזרתם אליי. הטוטוריאל הבא יעסוק במשהו ממש ממש יומיומי שנוגע נראה לי לכולנו. את קמה בבוקר, אין לך הרבה זמן להסתדר, ואת צריכה לצאת לאנשהו שהוא לא כאילו הקיוסק, והשיער שלך נראה ממש לא טוב. מה לעשות? סיכות הם התשובה. אז אני רוצה להתחיל ולהראות לכם מה לעשות כדי שבסוף תצא איזושהי תסרוקת שהיא קלאסית, קצת עם נפח וסבירה לצאת איתה החוצה, והכי חשוב, במעט זמן ומעט מאמץ וללא חומרים משמרים כמו שאומרים. נתחיל בשביל. אני בעצם אשמח שמה שנעשה, נעשה מין כזה בלגן כדי שהשביל המכוער של הלילה קצת יתשתש, והייתי ממליצה הצידה, אבל כל אחד מה שהכי יקר, שהכי אוהבת וטוב. אוקיי. ואז, עכשיו, חשוב לי להגיד שזה גם לשיער קצר יותר, אבל נגיד הכי קצר שאפשר זה עד ה... זה פה. קרה כזה. אמא. אוקיי. מה? אוי. הצעד הראשון יהיה מין לאסוף את כל השיער, כאילו אני הולכת לעשות קוקו, ואני לא הולכת לעשות קוקו. הקוקו לכיוון מעלה, אוקיי? אז עוד פעם, אני לוקחת, עושה כמו קוקו ומסובבת בעצם את השיער, ופה חשוב כי זה מה שנותן את הנפח, שאני בעצם מין מכניסה את הקוקו לתוך כזה, פשוט עושה ממנו מין כדור, מתחילה למעוץ את הסיכות והופ. אתם רואים, כבר בסיכה אחת, זה עומד כמעט. אוקיי. אני מסתובבת חזרה אליכם. עכשיו תראו, יש לי מין נפח כזה, ראיתם שזה לקח בדיוק שנייה. עכשיו, פוני לשעבר, איך נטפל בו? איך עשינו את הטעות הזאת? למה כל פעם אנחנו עושות חושבות שפוני יהיה יפה? למה? ואז אנחנו פשוט גם נעלים אותו במין הסוואה אלגנטית, אם הוא עוד לא מספיק ארוך, הייתי ממליצה להשאיר אותו, ואז אנחנו, לפעמים אפשר להוריד כאלה פס כזה, לא תמיד, לפעמים זה יותר מדי. חשוב שלא להוציא שני פסים משני המקומות. אחד אז הייתי חזרה מעלה. אז בבקשה, יש לנו תסרוקת שנראית כאילו, אני הולכת למשרד, איזה כיף. וזה לקח לי ממש רגע. אני מאחלת לכולם יום נעים ו... have a good hair day.